יאללה. אז רגע, שלום לכולם. כל מי שאיתנו פה, אני אגיד כמה מילים. אנחנו שמחים שהגעתם לוובינר המקצועי. מיכל דיסקין, שהיא קלינאית תקשורת. היא עובדת בשיטה ועם המוצרים שאנחנו מייבאים שנים רבות. היא עובדת במרפאת שיניים ומשתמשים שם במוצרים שלנו. כחלק מההשתתפות שלכם אני רוצה להציג לכם הטבה ייחודית של 1+1 שיש לכם רק היום, ובסוף הוובינר יש לינק שדרכו אתם נכנסים ואתם יכולים לרכוש, וזהו, רק דרך הלינק הזה, זה הלינק שמיועד לוובינר הזה. כל מי שצריך עוד עזרה, קורסים אונליין, אתר עם מידע, תרגילים, עוד כל מה שאתם צריכים באמת, עוד מידע נוסף, עוד וובינרים שהיו כבר או שיהיו, אז כמובן שיהיה לכם גם את דרך לפנות אליי. אתם מכירים את המספר שלי, אתם בקבוצה אם אתם פה. וזהו, ואנחנו מאוד שמחים, ואנחנו נתחיל עכשיו עם מיכל, ואתם יכולים בסוף לשאול שאלות ולהיות איתנו, וגם אפשר לפתוח מצלמות, הכל כיף. וזהו, אז אנחנו נתחיל. מיכל, היי, בהצלחה. טוב, תודה רבה. רגע, אני אסתום. אני אספר לכם על עצמי, איך התחלתי. אני עבדתי בהיגוי בעצם, התחלתי היגוי פשוט, גם בקופת חולים, גם בבתי ספר, אבל מה שאני ראיתי כל הזמן זה שיש קשר בין המבנה לבין הלשון והתפקוד. זאת אומרת, אי אפשר להסתכל על ההיגוי לחוד, על השיניים לחוד, זה לא שני דברים שונים, הם קשורים אחד בשני, כמובן שבנשימה ובדחיקת לשון. ואני חקרתי מאוד את התחום הזה, גם של מבנה השיניים וגם של תפקודי הלשון, לא מבחינה פונולוגית, פונטית, אלא ממש אילו שרירים הם מערבים אותם, איזה שרירים צריך להפעיל כדי ליצור את הצליל המסוים. ומה שראיתי זה שחסר הרבה מאוד ידע. היה אז בזמנו כשאני סיימתי של סופר דופר, כאלה כרטיסים, ממי שזוכרת, עם מלא תרגילים של אורל מוטור, שסתם היו עושים, מה שיוצא בתרגיל זה מה שעושים, ולא מבינים בדיוק על איזה שרירים עובדים, למה חשוב לעבוד דווקא על השרירים האלה, ומה רוצים להשיג. אחרי שחקרתי את כל אלה, והבנתי מה הם התרגילים החשובים, מה השרירים שרוצים לעבוד עליהם, איך צריך לעבוד על הנשימה, איך צריך לעבוד על הלשון, איך צריך לעבוד על כל דבר, הבנתי שזה פשוט רק לתת תרגילים, או תרגיל כמו רשימת מכולת, זה לא עוזר. כי גם אם תגידו לשון דקה על הנקודה, דקה זה טיפה בים. וחוץ מזה שדקה זה טיפה בים, גם הדקה הזאת הרבה פעמים עושים אותה לא כמו שצריך. והדבר השני זה שיש לנו גם את כל הלילה, שזה בכלל דבר שאין לנו בו שליטה. אפשר לשים מדבקה על הפה, נכון? אבל הלשון אין לנו שליטה אם היא נדחפת. גם מה שאני אסביר היום, שזה לא תמיד רק הלשון, כי גם יש מעורבות של השפתיים. אז אני הולכת לשתף אתכם בניסיון שלי, במה שצברתי, מה יעיל כדי לגרום לנשימת פה, להפוך לנשימת אף, וללשון להיכנס לדפוס בליעה תקין ביישום, ביום יום, שזה בעצם הדבר הנכון, שזאת המטרה. מה אני מראה פה? זה מטופלת שהגיעה אליי לפני שבועיים למרפאה,
איפה הנקודת הקסם שלה? איפה הנקודה שהיא צריכה להניח את הלשון? אתם רואים פה איפשהו איזה נקודה? בעצם מה שאנחנו רואים פה, זה הנה, פה אתם רואים את הסמן שלי? זאת הנקודה, מפה עד פה, זה המכתש. אי אפשר פה בכלל, אם יש לה למשל גם נשימת פה, גם דחיקת לשון, גם היא נושכת את השפה התחתונה, יש לה כמה דברים, וגם בעיות היגוי. כשהיא באה לקלינאי תקשורת, והיא אומרת לה תשימי את הלשון למעלה, אין לפה גישה בכלל. קודם כל אנחנו צריכים לעבוד על הנשימה, אבל גם להרחיב את הקשת, שיהיה מקום ללשון. זאת אומרת, טכנית, יש מצבים שטכנית אי אפשר לדבר עם לשון בפנים. טכנית אין ללשון מקום בפנים. מה המטרה של הוובינר שלנו? להסביר גם כמובן על תפקודי הפה ומה ההרגלים הלא טובים ולמה זה קשור למבנה. למה זה קשור למבנה השיניים? למה שצריך שיהיה קשר? על מה צריך להסתכל במבנה של השיניים? ולהדגיש את החשיבות של ההתערבות המוקדמת. במקרים רבים שלא מתערבים מוקדם, ילדים מגיעים למצב שצריך או לעשות עקירות שיניים או לעשות ניתוחים. כמובן שאת הקשר בין התפקודי הפה להתפתחות של הנשימה, הדיבור והבליעה, אני אסביר לכם כמה תרגילים שיעזרו לכם בטיפול עצמו, ועל המוצרים של מיוזה ומיוטליה. בעצם המיוזה זה מכשיר ששמים אותו בתוך הפה, הוא מתאים גם ללסת העליונה וגם ללסת התחתונה, והוא בעצם מכריח את הילד לנשום דרך האף. הוא עושה את זה בהדרגה, כי יש לנו שני שלבים למיוזה. מיוזה K1, שאתם רואים את החורים האלו, הם בהדרגה נועדו לנשום, שהילד ינשום דרך האף, להעביר אותו מנשימת פה לנשימת אף, וה-K2 שאלו חורים יותר קטנים. אני תמיד ממליצה להתחיל ב-K1. תמיד. פה אנחנו בסרטון. The air you breathe. During nasal breathing, the lip... אני מאוד אוהבת את הסרטונים האלה, כי אני מסבירה למטופל, זה מבחינתו אבסטרקטי, הרבה פעמים שאומרים לשון למעלה. אני אומרת לו, הנה זה הגוף שלנו, אם הוא היה חצי שקוף. אני לא אומרת לילדים חתוך, כי זה יפחיד אותם. אני אומרת להם, הנה אם היה לנו חצי גוף שקוף, זה מה שהיינו רואים. ואיפה הלשון? אני נותנת לו לזהות את הלשון, לזהות את השיניים, לזהות את האף. הרבה חושבים שאף זה רק זה. רק החלק הזה, מפה עד הסוף, אבל לא. אף הוא מגיע עד לפה, כל החלל הזה זה אף. ואני מראה לו איפה הלשון צריכה להיות. אגב, אם אתם שמים לב, הלשון היא לא רק חוד הלשון, אלא גם להב הלשון וגב הלשון, גם הם צמודים לחף. צריך לשים לזה לב, לא רק חוד הלשון. Muscles are sealed and relaxed. The tongue rests against the palate, and this creates זה דווקא נקודה מאוד חשובה. The tongue. רגע. הנקודה החשובה שבזמן בליעה, השפתיים צריכות להיות ללא תזוזה. רילקס, אוקיי? זה נושא חשוב מאוד. אנחנו נדבר על זה בהמשך. The tongue descends from the palate. The cheeks push the teeth in, and an incorrect swallowing pattern emerges, which all combine to restrict jaw growth and crowd the teeth. The incorrect swallowing pattern pushes the lower jaw backwards repeatedly, causing dysfunction in the temporomandibular joints, or TMJ, and potentially causing long-term damage. Changes in jaw and head posture result as compensation, leading to tension and inflammation in the head, neck, and back muscles.
The resulting symptoms are diverse and may lead to clicking in the joints, as well as aches and pain in the head, neck, and back. This problem. אוקיי, אז בעצם ראינו מה הבעיות שיכולות להיגרם סך הכל זה מתחיל בדבר אחד, זה מתחיל בנשימת פה בדרך כלל, לכן גם הטיפול יהיה קודם כל בנשימת פה, אבל זה גורר אחריו לשון במנח נמוך. זה גורר אחריו צמיחה ורטיקלית, זאת אומרת צמיחה לאורך, הפנים להיות יותר ארוכות, כי הפה פתוח. שיניים מחפשות מגע. שיניים מחפשות מגע, תמיד אני אומרת, שיניים מחפשות מגע. עכשיו, אם הן לא נוגעות אחת בשנייה, כי הפה פתוח, אז הן ימשיכו לצמוח. תחשבו, אם השיניים ממשיכות לצמוח, כי הפה פתוח, אז כל הצמיחה היא עוברת לצמיחה לאורך, ואז הפנים נהיות יותר צרות וארוכות. והילד לא מממש את הפוטנציאל שלו. אז זה משפיע על הלשון, כי הלשון נדחקת החוצה, זה משפיע כמובן על הבליעה, כי היא נדחקת החוצה בזמן בליעה. זה משפיע על השפתיים והלחיים, איך? השפתיים יכולות, לא תמיד, להיכנס מתחת לשיניים, והלחיים בדחיקת לשון הן מתכווצות חזק. עכשיו שהלחיים מתכווצות, אתם תגידו לילד לבלוע ותסתכלו לו על לחיים, אתם הרבה פעמים תראו פה מתח. המתח הזה דוחף עוד את הלסתות פנימה. בסדר? יש עוד נושא שאני האמת לא מתעסקת איתו כל כך, וזה התחום של התזונה. תזונה של מוצקים, של תזונה מגוונת, כל הנושא הזה אני לא מתעסקת איתו, אבל בהחלט כן, על לעיסה של, בטיפול עצמו, כן, של מגוון של מרקמים, כמה שיותר מרקמים, שזה אומר נוזלי, דייסתי, מוצק, פריך ומעורב, וכמובן מסטיק, מסטיק זה גם חשוב מאוד, כי מסטיק נותן לנו את ההפרדה הזאת, לתרגל עוד ועוד את הנושא של הלעיסה. עכשיו, תמיד אנחנו נתחיל מהנשימה, תמיד נתחיל לבדוק את הנשימה. למה? כי אם הילד נושם עם פה פתוח, אז פשוט אי אפשר שהלשון שלו תהיה במקום הנכון. גם אם הוא ישים את הלשון במקום הנכון, היא לא תישאר שם, ולכן חשוב מאוד קודם כל לבדוק שהשיגו נשימה דרך האף, נשימה מלאה. לכן כשאנחנו מטפלים עם המיוזה, אנחנו לא צריכים טיפולים שבועיים, לא צריך להיפגש עם מטופל כל שבוע. אפשר להיפגש עם מטופל פעם בחודש וזה בסדר, כי גם ככה אנחנו עובדים בצורה מאוד מדורגת, יש פה עניין מאוד מדורג, אנחנו לא עושים גם על הלשון וגם על הנשימה ביחד, כי זה לא יעיל. אנחנו לוקחים פרק, סוגרים אותו ומתחילים את הפרק הבא. הפרק הבא אחרי הנשימה זה הלשון. הלשון היא מאוד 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 חזקה. היא קובעת בעצם את הצורה של הלסת. נכון, ללשון יש צורה של, יכולים לקרוא לזה או U או פרסה, אבל לא V. כמו שראינו בתחילת המצגת, את הילדה שיש לה ממש V. זה צריך להיות יותר בכיוון של U. אוקיי? של פרסה. כי זאת הצורה של הלשון. הלסת צריכה לקבל את הצורה של הלשון. ואנחנו נעבוד על הנשימה, על הלשון. שהיא תהיה למעלה עם המיוזה. כשהמיוזה בפה, הלשון אוטומטית. לא ממש אוטומטית, אבל יהיה לה הרבה יותר קל להיות למעלה. כי יש למטה במיוזה מדרגה. שהלשון לא יכולה לרדת מתחת למדרגה הזאת. עוד דבר שאנחנו נראה במיוזה, אתם רואים פה את החלק הזה. החלק הזה, חבל שזה עובר כל פעם. אני רוצה לעשות. שנייה.
health problems. המיוזה, יש לה, חוץ מהמדרגה, שלא רואים את זה כי זה מאחורה, יש פה במפר לשפתיים, כי אמרנו שגם השפתיים הן פוגעות במבנה של השיניים. זאת אומרת, השפה לא יכולה להיכנס למטה. אתם אולי לא שמתם לב, אבל אם תסתכלו היטב, אתם תראו שהרבה ילדים נושכים את השפה התחתונה, לא עושים את השפה התחתונה. הרבה פעמים שתגידו להם, האם אתם לא עושים, נושכים, משחקים עם השפה, אז הם יגידו לכם שלא, וההורה יגיד שזה ממבוכה, אבל מי שממבוכה נושך את השפה התחתונה, סימן שהוא עושה את זה הרבה. גם ילדים עם מבוכה מוצצים מאצבע, אבל ילדים שלא מוצצים מאצבע, אז הם לא פתאום עם מבוכה מוצצים מאצבע. מי שלא מוצץ אצבע הוא לא פתאום מוצץ במבוכה, אבל אם ילדים שהם פה ושם מוצצים מאצבע, אז במבוכה הם גם ימצצו אצבע. אז אין בעצם תירוץ למה לנשוך את השפה. בסדר? אז זה גם עוזר לנושא הזה של הנשיכת שפה וקיבוץ של הלחיים בזמן הבליעה. ברגע שיש פה את הסיליקון, הוא מונע בעצם מהלחיים להידחס אל תוך הלסתות. שאנחנו תכף נסביר מה זה יכול לעשות. הנה, כאן. בעצם, רגע. Here is a checklist for a health. יופי. בעצם כאן יש לנו ככה. הבליעה הלא יעילה זה בליעה שהיא דוחפת את הלשון קדימה. היא יכולה לעשות האמת כל מיני דברים, אבל בדרך כלל היא נדחפת קדימה. היא יכולה גם ללכת לצדדים. כמו, אין לי פה דוגמה, אבל פה למשל זה נושא של הרבה יגידו שזה דחיקת לשון, אבל זה הרבה יותר שפה תחתונה. כשיש לנו דחיקת לשון, שזה הבעיה בלשון, אתם תראו מנשך פתוח, לא סגור. פה המנשך הוא סגור. יש אוברג'ט. זאת אומרת, השיניים לא נוגעות אחת בשנייה, יש אוברג'ט, יש פה מרחק. אבל המנשך הוא סגור, זה לא מנשך פתוח. זה מאוד מאוד נפוץ אצל ילדים כמו הילד הזה, שהוא נושך את השפה התחתונה, ובעצם כל פעם השיניים העליונות נדחפות החוצה והתחתונות נכנסות פנימה. פה אנחנו רואים את אותו דבר בפנורמים, בצפלומטרי, צפלומטרי זה צילום שמצלמים רק מהצד. גם אנחנו רואים, במקרה השפה פה לא נכנסת, כנראה הילד יתאמץ מאוד לסגור את השפתיים, אבל בקלות השפה יכולה להיכנס לכאן. זה מקרה לא של שפתיים, אלא של לחיים. הלחיים בדרך כלל דוחקות את השן הזאת, את השן החמישית. זאת וזאת, והן יוצרות צורה של שעון חול. הלסת התחתונה מקבלת צורה של שעון חול, כאילו, אני מקווה שאתם רואים את זה, שזה לא הולך בצורה של פרסה, אלא פתאום יש איזשהו גירעון. פה רואים את זה בשן הזאת. גם בשן הזאת שהיא נכנסת פנימה. זה מסביר לנו שבעצם יש גם דחיפה של הלחי פנימה. וזה גם אומר לנו שדחיקת לשון זה לא רק דחיקת לשון, אלא בעצם זה תפקודי פה. תפקודי פה ונשימה. צריך להסתכל גם על הנושא של הנשימה, כמובן. אז למה אנחנו בתוך קלינאיות תקשורת חשוב שנשים לב לתפקודי הפה? מאוד חשוב לשורקות, מאוד חשוב. ממשך פתוח הוא מקשה מאוד להגות את השורקות עם הלשון במקום.
אמרתי לכם, זה מסיבה טכנית. והאוברג'ט הגדול, כמו שראינו מקודם, האוברג'ט הזה, הגדול, הוא מקשה על הדו-ספתיים. בגלל שהשיניים פה בולטות, השפתיים קשה להם לגעת אחת בשנייה. הרבה פעמים אתם תראו או פי, פה, או בית. ממש מקושי טכני מכני. לאו דווקא מחולשה של השפתיים, אלא השיניים פשוט מהוות חוצץ לשפתיים. אז זה נושא מאוד חשוב. וגם הנושא של סגר צלבי, לשים לב עם הלטרליות. כי בעצם הסגר הצלבי זה אומר שהלסת התחתונה הולכת קצת לצד אחד. או לשמאל או לימין. או במקרים נדירים, שני הצדדים בקרוס בייט. מאוד מאוד הולך שאתם פוגשות שין לטרלית, או סמך לטרלית, או שופות לטרליות, שימו לב האם אין סגר צלבי. הרבה פעמים אתם תראו כי הלשון יותר קשה לה לאטום. לכן אני ממליצה על גישה הוליסטית, שגם לערב עוד אנשי מקצוע מתחומים שונים, רפואת שיניים לילדים או אורתודונטיה, כדי אפילו לפעמים גם ריפוי בעיסוק ופיזיותרפיה, כי הלשון היא לא נמצאת בוואקום. הלשון נמצאת בתוך הפה והלסתות, אבל גם הפה והלסתות לא נמצאים בוואקום. הם חלק מהגוף. אז אם את רואה ילד נוזל, כולו או ככה, ואת רואה שאין לו יציבה טובה, זה מקום גם להפנות אותו לריפוי בעיסוק, כי ברגע שהכתפיים שמוטות, אוטומטית הראש עולה למעלה, אוטומטית הסנטר נופל למטה. כשיש יציבה טובה, זה משפיע גם על המבנה, על המנח של הלסתות והלשון. זה מאוד מאוד חשוב לטפל בזה. למה בגיל צעיר להתחיל לנסות להתערב? כי יש את הנושא הזה של חלון הזמן. חלון הזמן של הצמיחה שלנו. אנחנו אמורים לצמוח קדימה ולרוחב. קדימה ולרוחב. כשיש בעיות, אבל גם זה יכול להיות גם אדנואיד, גם שקדים מוגדלים, הצמיחה היא ורטיקלית, זה נקרא פנים אדנואידליות. פנים אדנואידליות, וזה לכל החיים. זה גם ניתוחים לא יצליחו לעזור, גם מרחיב לסת, כי המרחיב לסת הוא רק מרחיב את הלסת, אבל התקרה של רצפת האף אמורה להיות ישרה, היא לא אמורה להיות בצורת V. זאת אומרת, יש פה דברים גם שהם בלתי הפיכים בנושא הזה, בתחום הזה של התפתחות כל עצמות הפנים, ששיניים זה דווקא הדבר הפחות מטריד, כי שיניים הן גם מתחלפות וגם שיניים אפשר ליישר כמעט כל החיים. אבל כל המבנה של הלסתות, הסימטריה של הפנים, הכל מאוד מאוד קשור איך הילד נושם ואיך הוא מתנהג עם הלשון שלו. איך הוא בולע בעיקר, איך הוא שם את הלשון שלו בנקודה. אז קודם כל, אמרתי לכם שהתוכנית של המיוזה היא תוכנית מאוד מאוד מסודרת, מאוד סיסטמטית, והם בודקים קודם כל איך המטופל נושם מהאף. האם הוא נושם בשקט? זו שאלה מאוד חשובה. זאת אומרת, יש כאלה שהם נושמים מהאף, אבל אני לא יודעת אם אתם שומעים אותי, אבל שומעים את המעברים. אני אוהבת לבדוק ככה, תרשמו. נשימה בשקט, האם הנשימה רועשת, האם הוא נוחר, ואני גם בודקת כל נחיר במקביל. לפעמים יש מחיצה עקומה, לפעמים כל דבר צריך לנשום, וגם אם הוא אומר לי, פה אני נושם יותר טוב, פה אני נושם פחות טוב, אני אומרת לו, האם זה קבוע ככה או שזה מתחלף? כי כל חסימה שהיא חד צידית קבועה, היא חייבת לערב רופא אף אוזן גרון. אם זה מתחלף פעם שמאל, פעם ימין, פעם שמאל, פעם ימין,
אז זה משהו שיכול להיות שנצליח להתגבר עליו. יכול להיות שנצטרך לערב אלרגולוג, זאת אומרת אם יש לילד אלרגיה למשהו מסוים, יכול להיות חתולים, זה יכול להיות אבק, יכול להיות שלא ימצאו כלום גם, אבל צריך את הנושא הזה לפתור, והרבה פעמים אני אומרת להורה, בגלל התחום הזה, בגלל המבנה הזה שאי אפשר לעבור לשלב הבא, ההורים לוקחים את זה יותר ברצינות והם עושים את כל מה שהם יכולים כדי לטפל בזה, כדי לעבור לשלב הבא. לכן זה מאוד חשוב. כי עד שלא מטפלים בנשימה, אי אפשר להתקדם הלאה. מאוד חשוב להסביר את זה להורה. כי זה סתם מתסכל, פשוט מתסכל, אין מילה אחרת. עובדים על הלשון, ועובדים על השפתיים, ועובדים על לעיסה, ועובדים על הכל. אבל כשילד נושם מהפה, והפה שלו פתוח רוב היום, אז אני אסביר לכם מה זה תנועה איזוטונית ואיזומטרית עוד מעט, אבל אתם תבינו שזה לא מספיק. הרבה פחות מלא מספיק. גם אתם תראו כאן, לא יודעת עד כמה זה ברור, אבל המעברי אוויר בנחירות, לכן מיוזה הוא גם לטיפול בנחירות, יש נחירות שהן על רקע האף, על רקע שקט שלישי, מה שהסברתי לכם, או מחיצה או קונחייה, ויש כאלה שהם על רקע הלשון שהיא צונחת אחורה, כמו פה, אתם רואים? הלשון פה היא צונחת אחורה, לא רואים את זה כל כך ברור, אבל אתם רואים שהיא פה יותר אחורית, האזור הזה, וכאן זה מקטין את המעברי אוויר. פה הם מראים לכם את הסימנים הכחולים, מסמנים אלרגנים. מראים לכם פה בציור שהאף מסנן את האלרגנים האלה. בעצם מה שאנחנו פה רואים זה איך עושים את הנשימה, איך בודקים את הנשימה. פה אני אעשה לכם תרגיל, אתם תצטרכו לעצור עכשיו כל אחת מכן את הנשימה, קודם כל תפעילו שעון ותגידו לי כמה זמן הצלחתם לעצור את הנשימה גם מהפה וגם מהאף ביחד, וכשקשה לכם לנשום מהאף, בסדר? תעשו את התרגיל הזה, תגידו לי כמה הצלחתם, כמה שניות. בואו נראה איך אפשר לדעת אם עשיתם או לא עשיתם. רגע, יש פה משהו בצ'אט. אז בדקתם או לא בדקתם? טוב. רגע, שנייה. 35 שניות, 20 שניות, מעולה. זה מעולה להתחלה. מעולה להתחלה. וגם 20 שניות זה יפה להתחלה. ילדים 32 גם. אפשר להגיד מ-30 זה תקין. 20 יכול להיות בהתחלה היה קצת קשה. ואז להכניס מהאף, זה עצמו פותח את האף. כי זה מעודד את הגוף להזרים נוזלים אל האף. ודם. טוב, אז אנחנו בודקים כמה זמן הוא יכול לעצור את הנשימה, אבל לפני כן האמת הבדיקה הראשונה
זה האם הוא מסוגל לנשום 3 דקות דרך האף. NB3 זה nose breathing 3 דקות. nose breathing 3 דקות. האם הוא מסוגל 3 דקות לנשום דרך האף, או האם קשה לו, לפעמים הקושי אתם תשמעו שהוא בשפתיים, לפעמים הקושי הוא באף, פשוט המטופל נחנק, לפעמים אתם תראו את החזה עולה, כי מרוב שהמטופל קשה לו והוא לא רגיל לנשום דרך האף, הוא צריך הרבה חמצן, אז הוא לוקח לחזה. מאוד חשוב כשעובדים על נשימה, לעבוד על נשימה בקנית מהשרעפת, שהחזה לא זז. בסדר? ה-BHT זה בעצם מה שאתם עשיתם, breathe, hold, time. זמן העצירת הנשימה, אוקיי? אצל ילדים, הרבה פעמים מי שיש לה קליניקה גדולה, יכולה לעשות את זה בצעדים. תוך כדי צעדים, הילד הולך ככה. אני אוהבת ככה, כדי שנראה שהפה באמת סגור. והוא סופר את הצעדים. כמה צעדים הוא עושה עם אף סגור, וכשקשה, כמובן לנשום מהבטן. כשהמטרה אצל ילדים היא פחות או יותר 30, אצל מבוגרים אפילו להגיע ל-50. מבוגרים שנושמים מהפה. וזה משהו שהוא דורש תחזוקה כל החיים, אפשר להגיד. הנושא הזה של הנשימה, צריך לתחזק אותו. נכון שאפשר להגיע, בוא נאמר, לנשימת אף משהו כמו 90% מהזמן, אבל עדיין צריך להמשיך כל הזמן לתחזק את זה. זה כמו דיאטה. אפשר לעשות דיאטה, אבל גם דיאטה צריך לתחזק אותה. אוקיי? אז כי יש נטייה, זו נטייה של הבן אדם לנשום מהפה. או של הילד הספציפי הזה, במצב הספציפי שלו. וגם תמיד יש ילדים בהחלט שהם יתרגלו לנשימת אף, עברו לנשימת אף והם נושמים מהאף, אבל אני תמיד אומרת שזה דורש תחזוקה, תמיד לעשות את זה, תרגיל לעשות את זה כל הזמן, כמו שמצחצחים שיניים, עושים תרגיל עצירת נשימה. בסדר? זה לא לוקח הרבה זמן, זה כמה שניות. אוקיי, אז הסדרה של ה-K, של המיוזה, יש מיוזה לילדים צעירים. אני ממליצה לכם להתחיל, אם אתם מטופל ראשון שלכם, לא לבחור מטופל צעיר, לבחור מטופל בגיל 8, 9 אפילו. בסדר? 15, קצת גדולים, צריך יותר להיות מעורב. תמיד אני ממליצה שיהיה מעורב רופא שיניים, אורתודנט, אבל בקיצור, לא מדי מוקדם, לא מדי מאוחר, זה הגיל הכי טוב להתחלה, להתנסות, שתרגישו. וכמובן לא לשכוח לתעד. לא לשכוח לתעד, כי אני שוכחת לתעד, בעיקר בסוף. אז לבקש צילומים, לצלם כמו שצריך, וכל 4 חודשים לעשות צילומים. מאוד מאוד חשוב, גם בשביל הילד. הרבה פעמים אתה מראה לילד את השיניים שלו בהתחלה, ואומר, מה? זה השיניים שלי? כאילו מה? זה לא יכול להיות. כן, כן, זה השיניים שהיו לך. אז את המיוזה אנחנו עושים, זה 2 שלבים בעצם, תמיד אני מתחילה מ-1, אף פעם לא מ-2, גם אם אין בעיות בנשימה, מתחילה מ-1, בערך 4 חודשים, חצי שנה, ועוברת ל-K2. איך שמים את זה? כל הלילה ושעה ביום. אני אומרת, תתחילו תמיד עם השעה ביום, לא עם הלילה. תתחילו עם השעה ביום. אגב, לא אמרתי, הילד ההוא שלא מצליח לנשום 3 דקות מאף, הוא לא מתאים למיוזה. אם ילד לא מצליח לנשום 3 דקות רצופות מהאף, צריך לברר למה זה. אם יש לו חסימה או מה הבעיה אצל אף אוזן גרון. אוקיי, אז השלב הראשון, שמים את זה בתוך הפה, כמו באנימציה. הצ'ופצ'יק, יש צ'ופצ'יק כזה, טאנג טאג קוראים לו באנגלית.
תווית לשון, אפשר לקרוא לזה. אני אוהבת אבל לקרוא לזה צ'ופצ'יק. הצ'ופצ'יק למעלה. בסדר? לא להגיד טאג ולא להגיד תווית לשון. צ'ופצ'יק למעלה. הלשון לא מעל הצ'ופצ'יק, זה מאוד חשוב. הלשון מתחת הצ'ופצ'יק דוחפת את הצ'ופצ'יק למעלה. הצ'ופצ'יק הזה הוא כמו משקולת. נכון? אנחנו דוחקים את המשקולת למעלה. ושמים את הלשון למעלה, סוגרים את השפתיים. חשוב מאוד להיות עם שפתיים סגורות כמה שיותר. זה לא נוח, זה לא אמור להיות נוח. השפתיים, ההפך, זה אמור להקשות על השפתיים להיסגר. אתם תראו את הילדים, הם נראים ככה. ככה זה אמור להיות, לא להילחץ מזה, זה בסדר. זה גדול, כי זה גם מונע מהלחיים לדחוף לפה, לעצר את הלסת, וגם מונע מהלשון ללכת לצדדים, תכף נדבר על זה. אז זה קצת נראה גדול. יש לזה מידות שמאל ומדיום. אני אומרת ככה, תחזיקו לכם אחד שמאל ומדיום, ותיתנו למטופל למדוד. בדרך כלל עד גיל 8, 7, עד גיל 7, ששיניים חלביות רק פה מתחלפות, אתם יכולים להתחיל משמאל, ואחר כך לעבור למדיום. בסדר? אם אתם תראו שהמדיום מדי גדול, זה ניסוי וטעייה, אפשר להגדיר את זה ככה, את המידה הנכונה. לפעמים המדיום מרגיש להם מאוד גדול בפה, ואז אני נותנת שמאל. אז סוגרים את השפתיים וזהו, וזה שלב 5. ובהתחלה, זה התקופה הכי קשה. זה כואב, זה נופל בלילה, אבל מתרגלים לזה, זה היופי, מתרגלים. אם זה נופל בלילה, צריך לעשות 2 ביום. אם אתם רוצים להרגיש למטופל, תגידו למטופל, תתחיל משעה כל יום. כי זה כבר שעה. הוא רואה אם זה זמן מסך אם יש לו, הוא קורא אם יש, הוא קורא, הוא סורג, מה שהוא עושה, במחשב משחק. אבל זה כבר שעה, זה כבר לא דקה, זה כבר לא 10 דקות, זה שעה, זה הרבה זמן. לפעמים ילדים מאוד קשה להם עם השפתיים, השפתיים שלהם עדיין פתוחות, למרות שצריך להיות מאומץ, אני שמה על זה את המדבקה, שמה יותר. אוקיי, זה מטופל, בן 3 עם אוברג'ט, ככה הוא התחיל, ואחרי 4 חודשים אתם רואים איך האוברג'ט נסגר. אצל ילדים צעירים האוברג'ט נסגר צ'יק צ'ק, ממש. אצל מבוגרים כזה דבר יכול לקחת גם 2, גם 3. אצל נוער, לסגור כזה אוברג'ט. בעיקרון, איך אנחנו יודעים שזה קלאס 2? הניב העליון צריך להיות מאחורי הניב התחתון. השפיץ הזה צריך להיות מאחורה. ופה אנחנו רואים שהניב העליון הוא קדמי לניב התחתון. בסדר? אז הם עשו פה 4 חודשים K1, עוד 4 חודשים K2, והם השתמשו פה בעוד אביזר שהוא אקטיבי. המיוזה שייכת למוצרים הפסיביים, שפחות או יותר, שאומרים, תסגור את הפה, לא ללחוץ עם הלשון, לא ללחוץ עם השפתיים. אבל זה לא מספיק לתת מיוזה. למה? למה אני משווה את זה? לבטן, אני אומרת למטופל. זה כמו בטן. זה לא מספיק להכניס, מי שרוצה בטן חטובה, לא מספיק שהוא יכניס את הבטן. זה לא מה שיעשה את הבטן חטובה. מה צריך לעשות? תרגילים לבטן. אקטיביים. וזאת הסיבה שיש לנו את המכשיר האקטיבי, את המיוטליה. שזה מכשיר שעובד על השרירים באופן אקטיבי. המשקולת פה היא הרבה יותר גדולה. תכף אני אסביר לכם איך הם מתרגלים עם המיוטליה. יש בזה 3 סוגים של תרגילים.
גם ללסתות, גם ללשון וגם לשפתיים. זאת מטופלת שלי, האמת, התחילה בגיל 7. היום, לא רציתי להעמיס בתמונות, המנשך הפתוח שלה נסגר אחרי, כמו שאתם רואים פה, שנה בערך, לקח לה שנה. היום עברו כבר 5 שנים, והנה המנשך הוא עדיין סגור. זה מקרה שאם היא לא הייתה מטפלת, הייתה בקלות יכולה להגיע לניבים כלואים, לבעיה, בלסתות, ופשוט היא הקפידה מאוד מאוד, וגם ההורים שלה הקפידו איתה מאוד על זה. גם אם כואב, גם אם לוחץ. קלינאיות תקשורת לא כל כך רגילות לשמוע כואב לי, לוחץ לי. קצת יכול להטריד בהתחלה. אז אם ילד אומר כואב לי, לוחץ לי, זה קודם כל תדעו שזה בסדר וזה נורמלי, כי זה לוחץ על השיניים. דבר שני, אתם יכולים להגיד, תתחיל משעה ביום, לעשות את זה יותר בהדרגה. זאת הסדרה, מאיוצ'ו, זה ממש לילדים צעירים יותר. זה גם עוזר, גם יכול לשמש בתור מברשת שיניים, כי יש לזה שערות שמנקות את השיניים מכמה כיוונים, גם בחלק האוקלוזלי, גם במשטח הלעיסי, איפה שלא עושים, אבל גם בחלק הבוקלי, איפה שיש את הלחיים, וגם בחלק הלינגואלי, בצד של הלשון. והוא גם תומך בנשימה מהאף, ושלא לפתוח את הפה. יש מחובר אליו שרוך שאפשר למשוך אותו 2, 3, 4 פעמים לפי הכוח, שזה כבר תנועה איזוקינטית. זאת אומרת, מרגישים את הילד מושך, ולפי המשיכה שלו ההורה מושך בחזרה. אותו דבר עם הליפ טריינר. זה התרגיל הכפתור המשודרג. הוא יותר רחב, והמטופל, ההורה, מושך בהתאם להתנגדות. שנייה, אני כבר חוזרת רגע. אוקיי, אז איך אנחנו עובדים עם זה? זה המאיות עליה, מה שראיתם. פה בגלל שיש לו רווח, הוא אפשר לעבוד על הנושא של הלעיסה, על השרירים של הלעיסה, מסתר וטמפורליס. פה על השרירים של השפתיים, שזה אוקולילבי. ויש לנו פה את השריר של הלשון. מי מרים את חוד הלשון למעלה? זה השרירים השטחיים העליונים של הלשון. זה מאוד מאוד חשוב. המשקולת הזאת זה החלק הכי חשוב, ומה שמיוחד פה שזה אקטיבי, שזה משקולת, שזה המטופל עושה את התנועה עוד פעם ועוד פעם. אותו דבר, בשביל להיות זקוף זה לא מספיק להזדקף. זה מה שאני מסבירה. בשביל לשים את הלשון למעלה, זה לא מספיק לשים את הלשון למעלה. צריך לעשות את התנועה עוד פעם ועוד פעם ולחזק את הלשון. לחזק אותה. זה לא מספיק להגיד למטופל, שים את הלשון למעלה. זה בדיוק כמו להגיד למטופל, אתם צריכים לתת את הדוגמאות האלה כדי שהמטופל יבין, כי את הדוגמאות האלה המטופלים מבינים וגם ההורים מבינים. וזה מונע תסכול. אתה אומר לו, זה כמו לשבת זקוף. הרבה הורים אומרים לילדים שלהם, תשב זקוף, תשב זקוף, תשב זקוף. בסופו של דבר הילד כן יושב זקוף, אבל זה לא מעריך הרבה זמן.
זה יכול להיות שנייה, זה יכול להיות 2 שניות, זה יכול להיות במקרה הטוב דקה. אבל אחר כך הוא עוד פעם, כוח המשיכה יוריד אותו למטה. גם את הלשון. הלשון יכולה להיות למעלה, אבל לא להרבה זמן. היא אחר כך נופלת. לכן אנחנו עושים את התרגיל הוא לשים ולהוריד, לשים ולהוריד, לשים ולהוריד. חשוב מאוד לעשות גם תרגילים איזומטריים, כמו שים את הלשון על הנקודה, אבל גם איזוטונים. תשים ותוריד, תוריד, תשים על הנקודה ותוריד ועוד פעם. כי גם הרבה פעמים, נכון, הרבה קלינאיות קוראות לנקודה החנייה. החנייה. איך מתאמנים על חנייה שרוצים להפנות רכב? נכנסים לחנייה, עוד פעם יוצאים מהחנייה, עוד פעם נכנסים לחנייה. אז אותו דבר פה. וזה יש לנו כאן. יורדים ועולים עם הלשון. אני עושה את זה עם המטופל, סתם אומרת מילים, סתם תספור. 1, תשאיר את הלשון למעלה. 2, לבדוק כל פעם. לזכור שבסוף המשפט, בסוף המילה, בסוף לא משנה מה, מחזירים את הלשון לחנייה. אם לא, זה כנס. אני אומרת לילדים, זה כנס. הלשון חייבת לעלות, לחזור לחנייה. אז זה מאוד טוב, מאוד יעיל, כי הוא גם יש לו גם קצת מתח. והילד מרגיש שהוא דוחף, ומוריד עוד פעם. זה הליפ טריינר, זה מה שאמרתי לכם. שמושכים, אבל בהתאם לכוח ההתנגדות של השפתיים, ולא רק, אלא לכל הכיוונים. כשאני מושכת למעלה, אני מחזקת את השפה העליונה. כשאני מושכת למטה, אני מחזקת את השפה התחתונה. מי לדעתכם דרוש יותר חיזוק בדרך כלל, העליונה או התחתונה? סתם מעניין אותי. אוקיי. אז השפה העליונה היא החלשה בדרך כלל. אתם תראו אותה, היא גם בדרך כלל אצל ילדים חלשים, אתם רואים את השיניים העליונות. השפה התחתונה היא בדרך כלל דווקא חזקה, בגלל הסנטר, כי הסנטר הוא חזק. אצל ילדים דווקא לשון, השפה התחתונה מפצה על השפה העליונה. לכן אני הייתי ממליצה כשמשתמשים בליפ טריינר דווקא כלפי מעלה, כדי לחזק את השפה העליונה. לתרגל, מי שמתרגל, מתרגל. ששואלים איך מתרגלים, מתרגלים. זאת הנקודה. זה משפר באופן כללי את השרירים עצמם, מחזק את השרירים עצמם, כי מיוזה לבד, זה מה שאמרנו, זה פסיבי. אני אתן לכם תרגיל, לדוגמה, שעושים ללשון. דווקא זה תרגיל שהוא לא נמצא כאן, אז בכוונה אני רוצה לתת לכם אותו, שיהיה לכם גם אותו, כי הוא חשוב מאוד. הלשון באוויר. פה גדול, לשון עומדת, לא נוגעת בשיניים התחתונות, בדיוק, והיא לא ממש בחוץ ולא ממש בפנים, בדיוק. הנקודה הזאת שמה אתם רואות אצל שלומית עושה מצוין, היא הרבה פעמים, שנייה בוא נראה, קצת יותר בפנים, בדיוק.
אתם תראו שהלשון היא מקבלת תנועה של קערה והיא גם קצת רועדת בגלל שהשרירים קצת חלשים. זה השרירים בעצם הפנימיים של הלשון. מאוד חשוב כשעושים את האבחון, לעשות אבחון כמו שצריך, גם, אנחנו תכף נדבר על זה, גם מבחינה מבנית, גם מבחינה תפקודית. בהתאם לזה עושים את התוכנית הטיפול, מטרות, מה אנחנו מצפים לראות. אחר כך כמובן מתחילים את הטיפול, אבל כל התיאום ציפיות והסברים זה דבר מאוד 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 חשוב, הכרחי, חיוני והכרחי. אני אסביר לכם על האבחון. האבחונים של הנשימה, דיברנו עליהם, זה העצירות נשימה, עצירות נשימה ולראות בכלל שהילד מסוגל לנשום דרך האף, וגם לבדוק אם הנשימה מהבטן או מהחזה. מבחינת המבנה אנחנו מסתכלים על השיניים, האם השיניים מיושרות, האם הן צפופות למעלה ולמטה, האם הן מרווחות גם למעלה גם למטה. שיניים נסגרות קדימה, זה הכוונה הן בולטות קדימה, לפעמים הן כאילו שקועות. אותו דבר השיניים למטה, הן בולטות קדימה. איך הזווית שלהן? הזווית שלהן היא קדימה או הזווית שלהן היא פנימה, זאת אומרת אחורה. צורת הקשת, קשת יכולה להיות צרה, היא יכולה להיות פחוסה, בדרך כלל לסת תחתונה. למה היא פחוסה? אצל נושכי שפה תחתונה. למה חשוב להבין מה המבנה? לפי המבנה אתה יודע מה התפקוד של הילד. אם אתה רואה שפה פחוס, אתה מבין שכנראה עם השפה התחתונה הוא דוחף את זה. ואז הצורה, במקום שתהיה פרסה, היא מקבלת את האות חטא. אוקיי? שעון חול זה בדרך כלל דווקא לסת תחתונה. היא יכולה להיות שעון חול. ולסת עליונה היא יכולה להיות כאילו שהשיניים האלה אחוריות. זה די נדיר, בדרך כלל השיניים העליונות הן בולטות פנימה. הסגר, אז אנחנו בודקים את האוברג'ט, כמובן, את היחס הזה, קדימה ואחורה, ואוברבייט, למעלה ולמטה. בודקים קרוס בייט, שזה בעברית סגר צלבי. סגר צלבי יכול להיות אחורי ויכול להיות קדמי. זה גם סגר צלבי. קדמי. אחורי זה בדרך כלל שמאלה וימינה. וקו אמצע, ובודקים את איזה קלאס זה. איך בודקים קלאס? נורא פשוט. תתחילו מהניבים, ניבים קל לזהות אותם. הניבים העליונים, הניב העליון צריך להיות מאחורי הניב התחתון. פה הוא מקדימה, אז זה קלאס 2. פה הנה הניב העליון, הניב זה השן השלישית מלמעלה, 1, 2, 3, הניב העליון מאחורי הניב התחתון. יש פה מרווחים אבל זה קלאס 1. פה הניב העליון, הוא הרבה מאחורי הניב התחתון, הוא מאחורי הרביעית, זאת השנה הרביעית, אז זה קלאס 3. ולמה זה חשוב? כי הנה, כי זה בעצם אומר לנו הקלאס איפה הלשון נמצאת. בקלאס 1 אנחנו מבינים שהלשון נמצאת למעלה. זה מצגת שלקחתי מחוקר מאוד מפורסם, בריטי, קוראים לו ג'ון מיו, הוא מתעסק בכל הנושא של תפקודי הלשון ותרגילים לבנות את השיניים ואת הלסתות. זה קלאס 2, זה גם קלאס 1, אבל שיוצר צפיפות, זאת אומרת, הלשון היא לא ממש מגיעה עד לתקרה של הפה. היא ככה בערך חצי קלאץ'. מה קורה כשהלשון היא כבר יותר נמוכה? אז רואים צפיפות הרבה יותר גבוהה. פה במקרה הזה אתם תראו שאין מקום רק לשיני בינה, אבל פה אתם כבר ממש תראו צפיפות.
במקרה הזה, שזה מקרה מאוד מעניין, בקלאס 2, הלשון נמצאת בין השיניים. בין השיניים, פשוט המטופל כמו נושך את הלשון שלו. הם הרבה פעמים גם נושכים את הלשון. וזה עושה קלאס 2. וקלאס 3 נקרא מהמקרה הזה, שהלשון נמצאת מאוד נמוך כל הזמן, וגם בבליעה היא דוחפת למטה. זאת אומרת גם זה וגם זה וגם זה, הם נובעים מבעיות תפקודיות שונות. זה המטופל של קלאס 2, הוא כנראה נושך את השפה בצדדים. נושך גם את השפה התחתונה מקדימה, אבל גם הוא נושך את הלשון בצדדים. הלשון נחה בין השיניים, ופה במקרה הזה של קלאס 3, הלשון מאוד מתקדמת למטה, וגם בבליעה היא דוחפת למטה. בסדר? זה דוגמה של שיניים עליונות פחוסות, אתם רואים? זה גם קלאס 2, אבל השיניים הולכות אחורה, הן לא בולטות קדימה. זה סביר להניח שהוא גם את הלשון שלו נמצאת בצדדים, אבל כנראה שהנשימה שלו טובה, שהוא נושם שהשפתיים שלו סגורות, בעצם השפה התחתונה דחפה את השיניים ככה. אחר כך אנחנו בודקים את הנשימה ואת היציבה. הנשימה כמובן בזמן עירות, בזמן שינה. אני מבקשת מההורה הרבה פעמים לעשות וידאו בזמן השינה. לשון, אני בודקת כמובן לשון קשורה או לא קשורה, זה בעצם הטווח תנועה. ואיפה הלשון נחה? על השיניים, בין השיניים, את כל זה אני בודקת. בליעה תמיד אני עושה בווידאו, כי זה מאוד זריז, אז תמיד אני מצלמת את הבליעה בווידאו. ואני רוצה לראות האם הבוקסינטורס עובדים, שזה השרירים של הלחיים, האם השריר של המנטליס, שזה בעצם הסנטר, רואים אותו, סנטר נהיה תפוז, ושפתיים ולחיים. שפתיים אני בודקת שלא נושך את השפתיים, זה נקרא פה תרגמו את זה למלכודת שפתיים, זה באנגלית lip trap, ורואים האם פה יש קיבוץ, האם השפתיים סגורות במנוחה, האם הוא מתאמץ לסגור את השפתיים, כל זה מידע מאוד מאוד חשוב. זאת הדגמה יפה, איך אני בודקת האם הלשון למטה או למעלה, כי הפה שלנו בכל אופן הוא לא שקוף, הוא אטום. אני מסתכלת בפרופיל, ואני רואה עכשיו הלשון שלי למעלה או למטה, עכשיו היא למטה ועכשיו היא למעלה. בעצם אפשר, אני מקווה שראיתם טוב בפרופיל, אבל אפשר להסתכל פה, כי זה בסיס הלשון בעצם. הג'ניוגלוסוס, ההיוגלוסוס, סטילוגלוסוס, כל אלה הם שרירי הלשון. כאילו פה יש לנו לשון. לשון זה לא רק מה שאנחנו רואים בחוץ. זה רק השרירים הפנימיים, אבל כל שרירי הבסיס הלשון מגיעים עד לכאן. הם עדיין חלק מהלשון. פה אני בודקת הרגלים, אין פה משהו מעניין, אז אני לא אפרט. מה חשוב? חשוב מעקב, חשוב שיתוף פעולה עם רופא, גם אף אוזן גרון, גם רופא שיניים, כל זה חשוב. להסביר לילד כל דבר, להיות זמין להורים, לדעת מתי לעבור שלב, לא לעבור מוקדם מדי, ולתעד זה תמיד חשוב. אוקיי, אז הבנו שזה מאוד חשוב, הנושא של קלינאי תקשורת בתחום הזה של אישור שיניים טבעי וטיפול תפקודי ללשון ולנשימה, ושקלינאי תקשורת יכולה להיות בעצם הקייס מנג'ר ולנהל את כל המקרה בעצם. כי הבעיה היא שאין קייס מנג'ר, שמטופלים הולכים כמו במסדרון, מהרופא לקלינאית,
לרופא שיניים, לאף אוזן גרון, ואין מישהו שבאמת ינהל את כל המקרה, כי זה מקרה, כל מקרה צריך לנהל אותו. מה לעשות קודם, מה לעשות אחר כך, מתי לחכות, מתי להמתין, מתי לא להמתין, מה הכי דחוף, מתי אפשר לעבור שלב, גם מבחינת התרגילים, גם מבחינת, לכן מאוד מאוד חשוב לעבוד בשיתוף פעולה עם רופא שיניים, ולא לשלוח מטופלים ככה באוויר, לך לרופא שיניים, לך לאורתודנט, לך לאף אוזן גרון, אלא ממש עם הסברים, מה לעשות, מה מטרת הבדיקה, מה הקלינאית תקשורת מצפה שיהיה. אני כבר לא עובדת במרפאה פרטית לבד, בתור קלינאית תקשורת, כי זה עליי מאוד מאוד הקשה, כל הנושא הזה של השיתוף פעולה עם רופאים אחרים ואורתודנטים אחרים, אז אני עובדת רק במרפאת שיניים, ורק במטופלים של מרפאת שיניים, כי זה קשה לי לקחת אחריות בעצם על עבודות ודברים של רופאים אחרים, גם מההיבט הזה של האם הרופא באמת מבין את החשיבות של לסת רחבה, של חך מספיק רחב. בסדר, אז כל אחת שתמצא לה את הרופא שיש לה שפה משותפת וחולקת איתו פילוסופיה זהה. זהו, עד כאן. זה הטלפון שלי לשאלות. מי שרוצה לרכוש, יכולה לרכוש כאן בקישור, ואני אשמח, אם יש שאלות, אתם יכולים לשלוח לי בוואטסאפ, או בקבוצת פייסבוק שמיועדת לקלינאי תקשורת ורופאי שיניים, אפשר גם לשאול את השאלות שם. אם יש עוד משהו, אני רואה שיש בצ'אט משהו. אוקיי. בסדר, אז מי שיש לה שאלה, זה עכשיו, זה הזמן. היה ברור מדי. שמתי לכם גם בקישור את הלינק לרכישה. דרך הלינק הזה אתם יכולות לרכוש, יש לכם 1+1 על היום, וזהו. יופי, נתראה. תודה רבה לכולם. להתראות, שלום. ביי ביי. ביי, ערב טוב. שומעת אותך. נו, איך היה בסדר?